אנחנו מקליטים אותך וידאו. מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? תגיד למצלמה, תסתכל למצלמה. או, יפה, כן. תסתכל. למה? למה, מה? למה, מה? ספר איזה בדיחה למצלמה. ספר איזה בדיחה. כן. על זה, על על מה? רגע, בני שאתה רוצה, תן לחשוב על מה. למה זה מטושטש? אתה רוצה לצלם אותי? בוא סתכל, אני יכול לצלם... יכול לצלם את שנינו ביחד, אני מספר לך בדיחה, סתכל. תראה איזה מצלמה זאת. סתכל. אני מצלם, סתכל, אתה רואה מה אנחנו מצלמים? שנינו, אני מספר לך בדיחה, שמע ארון. אחד בא לפאב. אתה שומע? הוא רואה שם הבחורה, הוא מזמין לה בקבוק בירה, אומר לה, תשמי, אני מהמוסד, למה לא תשתי בירה? שותה בירה וזורמת איתו, אתה מבין? כן, ככה. כן, ככה. אוקיי? כן, ככה. שותה בירה. איך שהיא שותה את הבירה, הוא מניח לה את היד על הכתף, והוא אומר לה, אני מהמוסד. והיא זורמת, היא לא מניח, לא, הוא כאילו מורידה לו את היד. תראה את זאת, תסתכל אותה. אתה רואה? תסתכל את זה יופי. קוראים לה? מיכל משיח, איזה כוסית, איזה כוסית, רואה. אתה מצלם את זה. מה קרה לך? זה הולך ליוטיוב, אין לך פה צנזורה. זה הולך ליוטיוב. אין צנזורה. אתה שומע? כן, ברור. ואחרי שכבר שם לה את היד על הכתף, הוריד את היד לציצי, טק, אמר לה, אני מהמוסד, דחף לה את הזה, אתה מבין? איכשהו ראתה שהיא זורמת, אז הוא שם את היד השנייה על הכתף השנייה, ואמר לה, אני מהמוסד, ואחרי זה הוריד לה את היד על הציצי, ועשה לה ככה, ואחרי זה בשלה הציצי, הוא התחיל לנגן לה, אמר לה, אני מהמוסד, אני מהמוסד, אני מהמוסד. לאט לאט ירד לבטל, תשמע, לפני שהוא מגיע למטה, אז היא אומרת לו, הלו, אל תיגע לי בביצים, אני מהשבת. Bye.